בעצם אנחנו מסתובבים בעיר ומטיילים בעיר. והבעיות שלנו הן רבות ומגוונות. יש לנו בעיות שקשורות למגורים, לבתים. יש לנו בעיות של תשתיות, יש לנו בעיות שנוגעות לחינוך. מכיוון שחברה הישראלית היא מאוד מגוונת ויש בה ממש קבוצות, לפעמים קשה לך לזכור שאתה לא חי בבועה. אתה יכול לחיות בתל אביב ולחשוב שהכל בסדר פה וזה אנחנו עוד רגע עמק הסיליקון, אבל ככה נראית החברה הישראלית. וכמו שככה הלכנו פה בקבוצה, אמרנו רגע, בואו נעצור רגע, כי יש אנשים שנשארו מאחור, אני חושב שזה נכון מטאפורית גם לחברה הישראלית. אתה לא יכול להתקדם כי יש אנשים שהפקרת אותם מאחור. זה משהו שמחובתך כאדם, כחברה, לראות ולתת את מירב התמיכה והעזרה דווקא למי שמשתרך מאחור. זה לא קשור רק ב... היותנו גזעניות או לא גזעניות, זה קשור בכלל שיש חיים שלמים שהם לא ידועים, הם לא מופיעים בטלוויזיה. לכן השאיפה שלי זה שאנחנו נהיה באמת מיוצגות ומיוצגים בחברה הישראלית, בישראל, בצורה שלמה. אבל בוודאי יש לנו בעיה עם המדינות של הממשלה והמדינות של העירייה, שלא משקיעים מספיק בעיר העתיקה או בשכונות הערביות. כפי שהיינו דורשים. הסיור בא בכדי שנכיר מקרוב את החיי יום-יום של גם הקהילה האתיופית וגם האוכלוסייה הערבית בעיר רמלה. אנחנו יודעים שזאת עיר משותפת. יש בה פוטנציאל להרבה רב-גוניות וגם לאושר מסוים בגלל השותפות הזו, וגם יש בה פוטנציאל די גדול לגזענות, ליחס מפלה, ליחסים לא טובים. בין השכנים. אני מעדיפה במקום לעצב את דעתי מרחוק, להגיע לפה, לשמוע מה עובר על האנשים, איך הם רואים את המציאות שלהם. ואני פגשתי פה קבוצה של גם נשים מאוד פעילות למען הקהילה והחברה, ואני מאוד מקווה שנצא מפה עם כמה רעיונות איך להוריד את סף הגזענות במדינה ובעיר רמלה במיוחד ולשפר את היחסים.